שלום לכולם, והיום אני הולך להסביר לכם בדרך הבסיסית, כאילו, ונראה לי שהיא נכון לעכשיו הדרך היחידה להשיג מטבעות. זה דבר שבוא נגיד ככה, כל השחקנים אולי בהתחלה לא יודעים וזה, מחפשים ביוטיוב בין הרבה הדרכות לזה, אז נראה לי שאני בין הראשונים שעושים הדרכה על העניין הזה. אוקיי, אז הדבר הראשון שאתם תצטרכו לעשות זה ללכת למכון, כמו המכון הזה מולי, שהוא לא של הקבוצה שלכם. נגיד, הנה, אני בקבוצה הצהובה, הנה אתם רואים מצד ימין למטה את הציפור הצהובה, ויש לי 60 מטבעות כבר. אתם צריכים ללכת או לאדומה או לכחולה. עכשיו מה שאתם תצטרכו לעשות זה לכבוש את המכון שלכם, כאילו, מה שזה אומר לנצח את כולם, כל אחד בתור שלו, כאילו לנצח את כולם, אחד יורד, את כולם אחד יורד, לפי הג'ים. אוקיי, ג'ים, מי שלא יודע מה זה ג'ים, זה כמה כאילו פוקימונים הם יכולים לשים במכון אחד. אוקיי, אז אחרי שאתה תכבוש את המכון, אתה תצטרך לשים שם חייל. לא חייל, כאילו פוקימון שלך שיש מורשה. כל עוד הפוקימון שם, אתה נכנס, הנה לפה, איפה שאתה קונה. בצד ימין למעלה יש את המגן הזה, שעכשיו לחצתי עליו. אז במגן הזה יהיה לך ספרה אחד שאתה תלחץ עליו ואתה תקבל 10 מטבעות. עכשיו אתה יכול לעשות את זה כל 21 שעות, מי שמבין. כל 21 שעות אתה יכול לכבוש מכון ולשים חייל לקבל את הכסף. זה פשוט, תצטרכו לשים שם את הפוקימון שלכם וללחוץ כאן ותקבלו את הכסף. אוקיי, זה כל 21 שעות שתוכלו לעשות את זה. עכשיו, אם בוא נגיד אתם באותו זמן יהיה לכם בוא נגיד ב3 מכונים שחקן שלכם, אז אתם פשוט תקבלו בוא נגיד ככה 30 מטבעות. אבל אתם תוכלו לעשות את זה כל 21 שעות. ואם אתם רוצים עכשיו בוא נגיד לקבל כאילו את המטבעות, כמו שאמרתי לכם, פשוט אתם נכנסים לכאן, לוקחים כל 21 שעות, ואם באותו זמן הפוקימון שלכם בוא נגיד יהיה ב3 מכונים, אז אתם תוכלו להרוויח יותר. כאילו כל פוקימון במכון, אז זה ייתן לכם 10 מטבעות. נראה, אולי היום אני אלך לכבוש פה את הכחולים. למרות שבנהריה זאת עיר חלשה, הנה אתם רואים אין צהובים בסביבה בכלל. אולי אני ועוד איזה חבר שלי היחידים הצהובים באזור הזה. לפעמים יש באזור של הטיילת. אם אתם זוכרים, פעם שעברה שעליתי הייתי רמה 7, עכשיו אני רמה 20. וזה הפוקימונים כאילו החזקים שלי, הכי חזקים שיש לי. כי אין לי הרבה נדירים, בוא נגיד ככה. זה נדיר, אבל קיבלתי אותו חלש רצח. מאוד נדיר. המגמר יש לי אותו פעמיים, אחד עם 600 ומשהו, אחד עם 700 ומשהו, והוא חזק ברמות, למרות שהסיפי שלו חלש. יש לי את סקווירטל המפותח שעבר רזולוציה. יש לי את זובת מפותח, יש לי אותו שלא נראה לי שיש לו פיתוח. יש לי את הפיג'יות המפותח כאילו בהתפתחות השלישית שלו. יש לי את איבי מים שאותו דווקא מצאת. יש לי את איבי של חשמל שהוא חלש רצח. תראו את המתקפות ואת הכוח שלו לעומת המתקפות של המים. כלום. יש לי אותו שהוא גם כן חזק, בוא נגיד ככה. טוב, אז עד לכאן היה הפרק של היום. אני מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב מי שעדיין לא רשום לערוץ. אני עושה כל מה שאני יכול בשביל הצופים, ואני מאוד מקווה שתבואו כמו שאמרתי ב-18/8 לכנס יוטיוברים שהולך להיות במתחם שרונה תל אביב. המון יהיו שם. אז תודה שצפיתם ויאללה ביי.